אני יפה? לא כל כך. אני יוצאת למסע חסר מעצורים לחיפוש בן זוג. שלב א', אני מכניסה את עצמי לאתרי היכרויות שבאינטרנט, אני עושה מהפך ומצטלמת נועז יותר. המהפך מביא לתוצאות ואני מקבלת 1,320 פניות מגברים בגילאי... Get your coat and your hat, leave your worries on the doorstep. Just direct your feet to the sunny side of the street. Can't you hear the pity-pat? והמצב שכל זה מה שיש לך, אין לך הכל. זה זוגיות. אני רוצה להרגיש תשוקה, שאני כבר לא מרגישה אסטרית. אהבה וסקס עד המוות. כן. מה מחכים לו ומצפים לו ומבקשים את... פגשתי עד היום כ-40 גברים, אבל גילה... לא יודעת אם אני רוצה צעירים, אני לא יודעת מה לעשות עם צעירים. אני מאמינה שאם אתמיד אמצא ומוכנה לחפש בכל מקום אפשרי. 幸せを選ぶのは私。女性目線の幸せ探し。 יהיה לי נעים יותר להזדקן עם מישהו לידי. 私の恋活ダイアリー。恋人は待っていてもやってこない。